כידוע שבת פרשת שלח, והיא פרשת שלח מסיימת בפרשת ציצית, ואז כל שנה בשבוע-שבועיים שלקראת פרשת שלח יש התעוררות חדשה בנושא התכלת, ויוצאים כל מיני עלונים וקונטרסים ומאמרים וכולי, שכמובן הנושא הזה מתקשר במישרין, אבל השבוע קיבלתי ככה קיבלתי מיילים מכל מיני סוגים בעניין הזה, ובין השאר קיבלתי מכתב של תלמיד חכם גדול שכותב ככה דברים בצורה מאוד שחור על גבי לבן. הוא כותב ככה: באמת הראיות לזיהוי של החילזון הזה נראות ראיות חזקות, אי אפשר לפקפק בהם, ודאי שמסתבר שזה החילזון הנכון, זאת התכלת הנכונה. אז למה גדולי ישראל לא מקבלים את זה? אומר כי ב-200 השנים האחרונות, שוב אני מצטט, ב-200 השנים האחרונות התקבל בין גדולי ישראל שאסור לחדש חידושים בגלל כל הסכנות של המהרסים, הרפורמים וכולי, אז אסור לחדש חידושים, ואפילו כאשר החידושים הם חיוביים וטובים אז נמנעים מזה, וזה עניין כל כך חשוב וכל כך מהותי שהוא אפילו, ככה הוא כותב, אפילו עוקר מצוות דאורייתא בשפע אל תעשה. כן? כך שחור על גבי לבן הוא כותב. עכשיו הדבר הזה הוא בעצם לא חידוש, כלומר מזמן כבר היה ברור לי שלא כל אבל חלק מהטענות כנגד התכלת הם בעצם עומד בבסיסן הרעיון הזה, וטוענים כל מיני טענות נקודתיות, אבל בעצם התשתית זה הנקודה הזאת שרוצים להימנע בכל מחיר מחידוש, ומה שרק החידוש הוא שזה מופיע שחור על גבי לבן בצורה כל כך ברורה, נמנעים מלחדש, וזה שווה אפילו ממש אפילו לעקור מצוות דאורייתא בשפע אל תעשה כדי להימנע מלחדש. וככה באמת עורר אותי מחשבות, כי מצד אחד ברור שהדברים מאוד מאוד מפתיעים ואפילו יותר מחודשים, כן, לבוא לחדש כזה חידוש שאסור לחדש עד כדי שזה כל כך, כן, אפילו דוחה מצוות דאורייתא. מצד שני אי אפשר להתעלם מזה שיש פה נקודה באמת נכונה, יש באמת חשש, חידוש הוא דבר מסוכן, ואנחנו מכירים הרבה חידושים בדורות האחרונים שהיו מאוד שליליים. אז אני אנסה להציג כמה מחשבות בעניין הזה, ככה לסדר ככה את כמה מחשבות וכמה כיוונים בעניין הזה, לשתף אתכם. מצד אחד עומדת הגישה החרדית שבאופן בסיסי היא מצהירה על ערך השמרנות, כן, גם אם אמירה כזאת מחודדת היא באמת חריגה ונדירה, אבל עצם האמירה שצריך לשמר את מה שהיה וזה לא טוב לחדש ואסור לחדש והכל, כן, העיקרון הבסיסי זה שמירת המסורת ואמורים להמשיך את מה שנהגו אבותינו. אני חושב שזאת הדגל, זה הדגל של הגישה החרדית באופן כללי, וזה לא רק בעניינים הלכתיים אלא גם בעניינים רוחניים שהם כבר לא חתוכים והלכתיים, ואפילו בעניינים שאני הייתי מסווג אותם כתרבותיים, כמו לבוש ושפת דיבור ומאכלים וכל מיני דברים כאלה, שבכלל אני לא הייתי מסווג אותם כשייכים לעולם, לתחום התורני וכולי. כן, מסווגים גם את זה ככל דבר כזה כמנהג ישראל, ואם זה מנהג ישראל זה קדוש, ואם זה קדוש אסור לשנות את זה, והדברים ידועים. עכשיו אני אעיר פה שתי נקודות. קודם כל נקודה אחת, ברור שההצהרה הזאת היא תיאורטית אבל היא בפועל לא מתקיימת. בפועל ברור שיש המון דברים מחודשים, ואדרבה בכמה תחומים דווקא הציבור הזה חידש חידושים שלא היו ולא נבראו בדורות הקודמים. כן, למשל עצם הרעיון שכל יהודי לכתחילה, כל יהודי אמור לשבת וללמוד כל ימיו, ורק בדיעבד בלית ברירה מותר לצאת לעבוד וכולי, כן, וממש ככה הרוב הציבור אמור לשבת וללמוד תורה כל ימיו, זה דבר שוודאי לא היה בדורות קודמים. ברור שמצוות תלמוד תורה הייתה קיימת בכל הדורות וכל יהודי מחויב ללמוד תורה, אבל הדרך המקובלת בכל הדורות הייתה שמעטים מקדישים לתורה את כל ימיהם, והרוב עוסקים בפרנסתם וקובעים עיתים לתורה, וקביעת עיתים לתורה זה דבר חשוב, זה חיוב גמור וכולי, אבל לא שהעיסוק היחיד והבלבדי הוא תורה לכלל הציבור, זה דבר שוודאי לא היה
באף דור מן הדורות, והוא התחדש בדורות האחרונים, והחידוש הזה הוא מוצג כמסורת אבותינו, כן? או למשל התפקיד של האישה, הרי ברור שהמצב שהוא נגזר כמובן מהסעיף הקודם, והמצב שהאישה היא המפרנסת העיקרית בבית ויוצאת לעבוד וזה, זה חידוש שממש לא היה בדורות הקודמים. בדורות קודמים האישה בדרך כלל לא עסקה בפרנסה אלא עסקה בעבודות הבית, לעתים נדירות עסקה קצת בכמה עבודות, כן, בתוך הבית שגם סייעו בפרנסה, אבל שהאישה באופן קבוע היא יוצאת לעבוד והיא המפרנסת העיקרית וכולי, ודאי שזה דבר שהוא חידוש. הלבוש, כן, גם אם הלבוש באמת באים ואומרים אנחנו משמרים את מה שנהגו אבותינו, אבל ברור לכל בר דעת שאבותינו הזה הוא מוגבל לכמה מאות שנים אחורה, וברור שבימי התנ"ך וחז"ל לא זה היה הלבוש, התנ"ך, חז"ל, הראשונים, לא זה היה הלבוש של היהודים. אז אצל האשכנזים זה בעצם לשמר את הלבוש של כמה מאות שנים אחורה, אצל הספרדים אפילו זה לא, בעצם זה לבוא ולשנות את הלבוש המסורתי ולאמץ במקומו את הלבוש שהיה מקובל באשכנז בדורות האחרונים. וכך בתחומים רבים נוספים, כלומר יש פה באמת פער בין ההצהרה העקרונית שהכל צריך להישאר אותו דבר ואין לנו אלא מסורת אבותינו, לבין המציאות שהמציאות היא דינמית ויש שינויים ואפילו שינויים מפליגים, וכמובן אני ציינתי את השינויים שאופייניים דווקא לציבור החרדי, אבל כמובן יש עוד הרבה שינויים שאופייניים לא רק להם ולכן אנחנו פחות מרגישים בהם. בכל אופן אז יש פה פער גדול בין התיאוריה לבין המעשה. אני אביא עוד דוגמה ככה בשביל הקוריוז. יצא לי לראות כמה וכמה ספרי ילדים שמציירים, באמת דיברתי על הלבוש של אבותינו, אז מציירים דמויות, אני יודע, סיפורי חז"ל או אפילו מהתנ"ך, הם מציירים את הדמויות של אז באמת משתדלים ליצור מצד אחד שהלבוש שלהם יהיה קצת בכל זאת דומה לפעם, מצד שני גם שיהיה יזכיר את הלבוש של היום, עושים איזה כליים כזה, והרבה פעמים מכניסים להם גם טליתות, כיוון שאנחנו יודעים שבזמן חז"ל וזה, אנשים, הטלית זה לא היה איזה בגד לשעת התפילה, אלא הלכו כל היום עם גלימה כזאת שהיא עם טלית, ואז מציירים להם טליתות גם ככה שהולכים איתם ביום יום בשוק ולא רק בבית הכנסת, וזה בסדר גמור. רק לא ראיתי אף ספר כזה ששמו בטליתות האלה תכלת, למרות שברור, כן, אם אני חוזר לתכלת, ברור שבתקופת התנ"ך וחז"ל יהודים הלכו עם תכלת, אבל חס ושלום אסור לעשות את זה כי זה יעורר תמיהה לילדים למה הטלית שלנו היא לא כזאת, כן? אז בקיצור, שוב מדברים על השמרנות, אבל בפועל לא בדיוק מצלמים את מה שהיה. עכשיו, מהבחינה הזאת, האמירה הקיצונית שבה פתחתי, היא לפחות ישרה והגונה. היא באה, כן, אותו תלמיד חכם בא ואומר, אני מודע לזה שזה לא עיקר הדין, אני מודע לזה שגם כל העניין הזה של ההתנגדות לחידושים זה עניין של 200 שנה, אני לא בא ואומר שעכשיו זה מנהג אבותינו מאז ומדורות, אני מודע לדברים וכולי, מה שהרבה פעמים מנסים לטשטש ועושים כאילו זאת האידיאולוגיה מאז ומעולם וכולי וכולי. נקודה שנייה, כלומר מעבר לנקודה שכמו שאמרתי ההצהרה הזאת של השמרנות הטוטלית היא לא עומדת במבחן המציאות, מעבר לזה אפילו אם נגיד שזה כן היה עומד במבחן המציאות, האם כך צריך להיות? כן, האם באמת, הרי העולם, ברור שהעולם משתנה, ברור שהתורה לא אמורה להשתנות אוטומטית על כל שינוי של העולם, אבל ברור ששינויים בעולם אמורים לעורר איזושהי תגובה חיובית, תגובה שלילית, איזושהי תגובה של עולם התורה. להגיד שהתורה לא משתנה בכלל וההנהגה הרוחנית וההתייחסות שלנו היא בדיוק העתק הדבק של פעם, אבל אז האם אנחנו לא אמורים להגיב למציאות הנוכחית? שוב, לאו דווקא לקבל אותה, יכולת שלי לשלול אותה, אבל איזושהי תגובה חייבת להיות, מה פתאום לבוא ולהגיד שהכל אמור להישאר כפי שהיה. אז זה צד אחד. ועכשיו אני עובר לצד השני שהוא כמובן יותר רלוונטי אלינו, וזה הציבור שלנו שהוא כמובן מגוון ויש פה באמת הרבה מחלוקות על הציר הזה של השמרנות מול החידוש, הציבור שלנו באופן בסיסי מוכן לקבל חידושים ושינויים ברמה זאת או אחרת, ושוב על המינונים ועל ההיקפים יש פה מחלוקות מאוד גדולות, והשאלה באמת הגדולה איך יש לנו קריטריון לדעת מתי החידוש הוא רצוי ומתי הוא לא רצוי, וזו שאלה מאוד קשה ובאמת
לא פשוט לענות עליה. אני כמובן לא מתיימר לתת נוסחה שעכשיו על פיה אפשר למדוד כל חידוש האם הוא חיובי או שלילי, אבל ככה ניסיתי לחשוב והגעתי לאיזשהו סיווג של כמה וכמה סוגים של חידושים שכל אחד יש לו את מידת הצדקה שלו ומידת סיכון שלו. אז נתחיל עם הדבר המקרה שאני חושב, הסוג שהשינוי הוא המתבקש ביותר, וזה באמת מהסוג שפתחתי כמו התחלת או נושאים נוספים, כמו הדברים שברור שמה שהיה בעבר הוא לא בסדר. הרי ברור שאם אתה היית שואל את הרמב"ם, את הגר"א, את הבעל שם טוב, את כל מי שחי בדורות הקודמים, האם זה לכתחילה ובסדר שאנחנו לובשים ציצית בלי תכלת, אומר חס ושלום, ברור שמדאורייתא צריך תכלת, אבל מה לעשות, אין לנו. כלומר ברור שהמציאות הקודמת לא הייתה תקינה ואף אחד לא יכול לבוא ולעשות ממנה אידיאליזציה, ברור שהיא לא הייתה תקינה, ואז ממילא השינוי הוא מתבקש, ברור שצריך לשנות. וזה כמובן, תכלת זה דוגמה אחת, אבל יש עוד דוגמאות לא מעטות, ברוך השם, עם השיבה לארץ, עצם השיבה לארץ, המצוות התלויות בארץ, כן? תיקחו למשל הלכות שמיטה, בכלל לא מופיעות בשולחן ערוך. למה? כי לא הייתה חקלאות יהודית בארץ ישראל, ובמילא לא היה מה לדון. הדיון היחיד, שגם כן לא מופיע בשולחן ערוך, מופיע בשו"תים של רבי יוסף קארו, זה על קדושת שביעית ופירות של גויים, כי החקלאות הייתה כולה של גויים. והיום, ברוך השם, יש חקלאות יהודית וזה, אז ברור שצריך להקים פה ענף תורני שלם, להקים אותו מחדש, וברוך השם הוא באמת הולך ונבנה וכדומה. כל נושא השלטון, הצבא, כן, הלכות ביטחון בשבת וכדומה, כל הדברים הללו זה דברים שבעצם המציאות הקודמת הייתה מציאות חסרה. לא היה לנו את ארץ ישראל, לא היה לנו צבא, לא היה לנו את ההתעסקות המערכתית בענייני ביטחון וכדומה, אז ממילא החידוש פה הוא הכרחי ומתבקש. כאן אני באמת, בוודאי שאין שום מוטיבציה לשמר את מה שהיה, כי מה שהיה הוא תוצאה של מצב דיעבדי מאוד של החורבן והגלות. עדיין יש פה תמרור אזהרה, כאשר אנחנו ממשיכים את אותן הלכות שהן מוכרות וידועות, הלכות שבת, כשרות, ברכות, תפילה וכדומה, אז אנחנו נמצאים על קרקע בטוחה. כאשר אנחנו ניגשים לתחומים הללו שהם חדשים, כן, ושוב, בעצם זה לא חידוש, החידוש הוא בסך הכל החזרת עטרה ליושנה, אבל בכל זאת מבחינתנו הם חדשים, הם היו בנתק של כך וכך זמן, אז אנחנו צריכים זהירות וצריך, כן, ברור שהתחומים שבהם קיימת מסורת, קל הרבה יותר לפסוק בהם, אתה מרגיש הרבה יותר מבורר ומזוקק, ויש לך מלא חומר ומקורות ותקדימים וכולי לפסוק, בעוד שהתחומים החדשים הללו, אתה נמצא על קרקע הרבה פחות בטוחה, ויכול להיות גם מצב שתבוא תגיד ספק, כן? מי שבא ואומר, למשל, התחלת, בררתי, ראיתי את כל הראיות לכאן ולכאן, ולדעתי אין פה מספיק ראיות וזה, אני בעיקרון זאת עמדה לגיטימית, ודאי, כן? לא, עצם העובדה שמישהו מחדש חידוש לא מחייבת את כולם לקפוץ ולאמץ אותו, אבל ההתנגדות לא צריכה להיות לחידוש מצד עצמו, כי החידוש במקרה הזה שוב הוא בכלל לא חידוש, השאלה רק צריכה להיות האם החידוש הוא מספיק מבורר, מספיק מזוקק, וחסרונה של מסורת הוא חיסרון משמעותי, אבל לעניות דעתי לא מעכב אם מגיעים לבירור מספיק טוב. סוג אחר זה מצב עצם הדבר מצד עצמו היה קיים, כן, זה לא, כלומר, ההנהגה, כלומר, שוב, הסוג הראשון אמרתי דברים שההנהגה הישנה, שאותה אתה בא, כנגדה אתה בא לחדש, היא הנהגה שברור שהיא לא הנהגה לכתחילה, היא הנהגה של תולדה של החורבן והגלות. הסוג השני, זה דברים שמצד עצמו ההנהגה שהייתה בעבר הייתה טובה, הייתה נכונה, אבל קם מישהו וטוען, תשמע, התנאי החיים השתנו, ועכשיו מה שהיה נכון לשעתו לא נכון עכשיו, כן, אם זה שוב, אם זה שינויים טכנולוגיים, יש לנו מטבח אחר מאשר התנורים שנדבר עליהם השולחן ערוך, והרפואה כמובן השתנתה, ואם זה שוב שינויים מערכתיים של הלכות פיקוח נפש שעוברות מממד פרטני לממד ציבורי וכדומה, כל מיני דברים כאלה שבהם אתה לא בא ואומר מה שעשו בעבר לא היה נכון או היה דיעבדי, מה שעשו בעבר היה נכון, אבל אתה בא וטוען הוא היה נכון לשעתו ועכשיו על תנאי החיים השתנו.
פה באמת הדברים, עכשיו יש דברים שהם יותר בתחום הטכנולוגיה או השינוי הציבורי כמו שאמרתי, יש דברים שהם בתחום החברתי תרבותי, כן, אם הרגלי האכילה השתנו אז יכול להיות שזה ישפיע על הלכות ברכות, ואם זמני השינה והקימה השתנו אז אולי זה ישפיע על זמני תפילה וכדומה, לפחות בתיאוריה יש מקום לדון. גם כאן הדבר הזה הוא בעיקרון מוצדק, למרות שמה שפסקו בעבר היה נכון, עדיין יש מקום לומר שהוא נכון לשעתו, והדברים האלה מופיעים ופוסקים הרבה פעמים במהלך הדורות, באים ואומרים, נכון שנכתב ככה, אבל העידנה ככה וככה, עכשיו המציאות השתנתה, ולכן ההתייחסות ההלכתית והרוחנית צריכה להיות שונה. סוג יותר מורכב זה שינוי בתפיסה התרבותית, כבר לא שינויים בצד הפרקטי של החיים, אם זה טכנולוגיה, אם זה אורחות החיים המעשיים, אלא שינוי בתפיסה התרבותית. והשאלה אם שינוי בתפיסה התרבותית יכול להשפיע. גם כאן באופן עקרוני אנחנו מוצאים לזה תקדימים. למשל, דוגמה, מי שמכיר בהלכות הסיבה בליל הסדר, אז מופיע בפוסקים, כן, כמו הגמרא אומרת, שנשים פטורות מהסיבה, נשים חשובות צריכות הסיבה, אומרים פוסקים כבר לפני מאות שנים, עכשיו כל הנשים חשובות. מה קרה? השתנו אורחות החיים, השתנתה התרבות, השתנתה התפיסה, מעמד האישה, גם הוא לא התחיל להשתנות בדור שלנו, הוא כבר לפני מאות שנים הוא השתנה, ועכשיו אומרים כל הנשים שלנו חשובות, ואז דנים עד כמה זה משפיע בהלכות הסיבה, אבל לא ניכנס לפרטי הדיונים בפוסקים בעניין הזה, אבל בהחלט זה משפיע. עכשיו, פה כמובן הדבר הוא הרבה יותר מורכב, כיוון ששינוי טכנולוגי או שינוי מציאותי כזה או אחר באורחות החיים, אם זה הרגלי אכילה או לא יודע מה, אז הוא שינוי שהוא נייטרלי. אתה בא ואומר, עצם השינוי, יכול להיות שהוא טוב, יכול להיות שהוא לא טוב, אין לי בעיה עם עצם השינוי, אין שיפוטיות, לא לטובה ולא לרע. עכשיו רק השאלה, מבחינה הלכתית, התנור נראה אחרת מאשר התנור של פעם, איך אני מדן עליו, שעות השינה נראות אחרות, או לא יודע מה, כל דבר כזה. כאשר אנחנו נכנסים לתחום החברתי-תרבותי, אז באמת כבר יש מקום להתחיל שתהיה שיפוטיות על עצם הדבר עצמו. יש פה שינוי בתרבות החברתית, האם זה שינוי טוב או לא טוב, כן? יכול להיות שעצם השינוי, נבוא ונגיד עצם השינוי פה הוא שלילי, ולכן ההתייחסות שלנו תהיה בהתאם וכדומה. והרבה פעמים גם אנשים מערבבים בין השניים. אנשים באים ואומרים, המציאות השתנתה. ועל מה הם מדברים? לא על מציאות פרקטית, אלא על מציאות תרבותית. כלומר, בעצם אומרים, אנשים חושבים היום ככה. זה שאנשים חושבים היום ככה לא בהכרח נכון וטוב. הרבה אנשים חושבים הרבה דברים שהם לא נכונים, וצריך הרבה זהירות בעניין הזה. עוד סוג של ערבוב בין התחום הזה לתחום הקודם של השינוי המציאותי, נתקלתי לא פעם באמת באנשים שמנסים לחולל איזשהו שינוי כי איזשהו עניין הלכתי לא מוצא חן ביניהם, אבל הם לא, קשה להם לשים את זה על השולחן ולבוא ולהגיד ההלכה הזאת לא מוצאת חן בעיניי מסיבות תרבותיות כאלה ואחרות, ואז הם תלים באיזשהו שינוי מציאותי, וכביכול השינוי המציאותי הזה הוא אמור לשנות את ההלכה. ואולי אני אדגים, כי באמת התופעה הזאת רווחת, אני מרגיש בכל הנושאים של צניעות, של חברה מעורבת וכדומה, אז הרבה פעמים אנשים באים ואומרים, תשמע, המציאות השתנתה, אנשים היום כבר חיים במעורב, ולכן הם פחות מתרגשים מדבר כזה או אחר, אז לכן ההלכה לא צריכה לאסור את זה. זה שהמציאות השתנתה ואנשים היום חיים במעורב, זאת מציאות. האם זה מציאות חיובית או שלילית? כמובן זה נתון לשיפוט. האם זה גרם לזה שאנשים פחות מהררים ופחות מתרגשים מגירויים שונים? אני חושב שכל בר דעת מבין שהמציאות לא השתנתה בעניין הזה לטובה, אולי יותר מסתבר שלהפך. כלומר, צריך להיזהר לא לערבב בין השינוי המציאותי שהוא קיים, בין אם נרצה בו או לא נרצה בו, אבל הוא קיים, לבין הטענה שיש פה איזה שינוי תודעתי, מהותי, זה בכלל לא פשוט. השלב הבא זה באמת מצב שלא השתנתה המציאות ולא השתנתה התרבות, אבל אתה בא ואומר, תשמע, חלה טעות, כן, אני בא וחושף איזושהי הבנה חדשה, ולכן אני בא ואומר, צריך לשנות את מה שהיה. זה כמובן הרבה יותר מסוכן, כי בעצם כל הדוגמאות הקודמות באנו ואמרנו, מה שהיה קודם הוא היה נכון לשעתו או בדיעבד, או אפילו לכתחילה, ואילו עכשיו זכינו לתנאים שלכתחילה, או שהשתנתה המציאות ולכן
ולכן הדברים צריכים להיות אחרת. כאן אתה בא ואומר, מה שהיה מקובל הוא טעות ולכן צריך לשנות אותו. זה כמובן דבר הרבה יותר בעייתי, הרבה יותר קשה לעשות אותו, וצריך נימוקים חזקים מאוד כדי לעשות אותו, אבל בעיקרון הוא אפשרי, ופה אני אתחבר לסוגיות שאנחנו לומדים. אנחנו לומדים עכשיו באמת על זה, שגם בית הדין הגדול יכול לטעות. אי אפשר לצאת מנקודת הנחה טוטלית שכל פסיקה קיימת היא תמיד אמת בצדק, והפוסקים צריכים לשבת ולברר את עצמם, ואם גילו באמת שהייתה להם טעות, אז הם יצטרכו לתקן אותה ולהביא פר אליהם דבר של ציבור. זה דבר שהוא בעיקרון אפשרי. אף על פי כן ברור שצריך ראייה ברמות הרבה יותר חזקות, כן? וזה באמת הדבר שמאוד מקובל בפוסקים, שהרמת ראיות שאתה צריך כדי לשנות דין קיים היא צריכה להיות יותר חזקה מאשר רמת ראיות שאתה בא סתם ככה לחדש הלכה כאשר אין פה דין קיים, והרבה יותר, כן? וגם אם הדין הקיים הוא נראה קצת בעייתי, עדיין אם יש לך לימוד זכות עליו אתה תשאיר אותו וכולי. יש ההנחה שמן הסתם באופן בסיסי הדין הקיים הוא נכון, אלא אם כן ממש יוכח אחרת. אני אזכיר את הדברים, באמת אם הזכרתי את הסוגיות שאנחנו לומדים באוריות, אז אזכיר את דברי הרמב"ם במורה הנבוכים שציטטתי באחד השיעורים הכלליים, שהרמב"ם טוען שהטעות של בית הדין הגדול היא לא הייתה סתם ככה מצב שהם פסקו הלכה והתברר אחרי זה שזה טעות, אלא הייתה הלכה מקובלת, קמו בית הדין הגדול והחליטו שזו טעות ושינו את זה, וזכותם לעשות את זה, ואחרי כמה זמן הם חזרו בהם ואמרו אוי בעצם טעינו, ועל זה הם יביאו פר אליהם דבר של ציבור. וזה ממחיש לנו את שני הצדדים של המטבע, שמצד אחד לגיטימי שלבוא ולעשות ביקורת, ויבוא בית הדין ויגיד נכון שאנחנו נוהגים כך וכך שנים אבל נראה לנו שזה טעות, וזה לגיטימי. מצד שני יכול להיות שמה שאתם מחליטים עכשיו הוא הטעות, ואז זה באמת הרבה יותר חמור, ועל הטעות הזאת, זאת הטעות שעליה תביאו את הפר אליהם דבר של ציבור. ואני אזכיר עוד סוג של חידוש שכבר לא מופיע במוצר, אבל לדעתי הוא קיים לא מעט. וזה, אני מרגיש לא פעם שאנשים מציגים חידושים לא כי יש להם באמת איזשהו קושי עם הדבר הקיים, אלא יש להם שאיפה לחדש. כן, וזה בעיקר בתחומים של פרשנות לתנ"ך ואגדתות וכדומה. לפעמים אתה רואה מישהו לוקח איזשהו פרק, איזשהו פרשייה, איזשהו אגדה וכדומה, וממציא שם איזה חידוש עצום, בלי ראיות, בלי מקורות, בלי זה. לפעמים יש לו אג'נדה והוא מנסה להלביש אותה על הפרק ועל הזה, אז לפחות אני מבין את המוטיבציה. אבל לפעמים זה פשוט, אתה רואה שהבן אדם, כאילו סתם לקרוא את הדברים כפשוטם זה בסדר, זה מוכר, זה לא משעמם. בואו נגיד פה איזה וורט, נגיד פה איזה חידוש, נגיד פה איזה עניין. ופה אני מרגיש שזה כבר החידוש שעצם המוטיבציה היא בעייתית. עצם המוטיבציה של אדם כשהוא בא ללמוד תורה, כן, דיברנו קודם על פסיקת הלכה, אבל לימוד תורה בכלל, אדם לא צריך לבוא במגמה אני הולך לחדש. אדם צריך לבוא בתמימות שאני לומד תורה, נוצר חידוש, ברוך השם. עכשיו באמת התאווה הזאת לחדש ניסיון הזה לא להישאר בישן, זה באמת אני חושב דבר שמאפיין את התרבות שלנו. הרש"י בשירת הים על הפסוק זה אלי וענווהו אלוהי אבי וארום ממנו, אומר רש"י אלוקי אבי לא אני תחילת הקדושה אלא מוחזקת ועומדת לי מימי אבותיי. רש"י בא ואומר ישראל מתפארים בזה, אנחנו מתחילים את הקדושה, מה פתאום, זה מימו את אבותינו. כלומר בעבר בשביל בן אדם זה היה גאווה גדולה להגיד אני לא המצאתי כלום, אני ממשיך את מסורת הדורות. היום זה הפוך, בן אדם אם אתה רק ממשיך את מה שהיה, מה זה שווה? הכל מתחלף, הטלפונים מתחלפים כל הזמן, התרבות מתחלפת כל הזמן וכולי. כל הזמן בן אדם מרגיש שהוא חייב לחדש ולשנות. ואז גם לתוך בית המדרש זה נכנס. אנשים ניגשים לסוגיה, או לפני שאתה לומד אותה, אתה ישר מנסה לחשוב מה אני יכול לחדש. קודם כל בוא תקלוט את מה שאמרו לפניך וכולי. יצא לך חידוש, ברוך השם, אבל זה לא צריך להיות המוטיבציה. יש וורט שאומר מה ההבדל בין למדן לבין פוסק. כן, אם פוסק מחדש איזשהו פסק ובאים ואומרים לו
כבר, הפסק הזה כבר מופיע בספר פלוני, אז הוא אומר, איזה יופי, יש לי עכשיו בסיס להסתמך עליו. אם למדן מחדש איזה חידוש בסוגיה, ואומרים לו, החידוש הזה כבר כתוב בספר פלוני, הוא אומר, אוי, חבל, הפסדתי את החידוש שלי, כן? כאילו, השאלה אם המטרה שלך זה לברר את האמת, המטרה שלך לחדש, כן? כמובן, לא בא להשמיץ את כל הלמדנים, אבל אתם יודעים, הבעייתיות היא ברגע שאדם הוא מחפש דווקא את החידוש, את הדבר. אדם צריך לבוא בתמימות. עכשיו, אם בן אדם יבוא וילמד את התורה בתמימות, יהיה חידוש. חז"ל כבר הבטיחו לנו שאין בית המדרש ולא חידוש. הרב קוק כותב באורות הראיה באמת משפט מאוד יפה, שהאור, שכל יהודי שנפגש עם התורה, מגלה אור חדש שלא היה ולא יהיה. כי המפגש של הנשמה שלך עם התורה הוא שונה לחלוטין מאשר המפגש של הנשמה של מישהו אחר עם התורה. ממילא עצם זה שאתה תשב ותלמד, זה כבר יאיר אור חדש, יתגלו חידושים, מובטח לנו. אבל אתה לא צריך לבוא באיזה תפיסה שבו נחריב את הישן וניצור את החדש, אתה צריך לבוא באמת ככלי פתוח. אני אסיים בעוד קישור לפרשה. הפרשה שלנו מביאה בצורה מובלטת את עניין הגירות. חוזר המון פעמים ההתייחסות לגר במצוות שבפרשה שלנו. באמת חז"ל למדו את תהליך הגיור מהפרשה שלנו. הגר זה באמת מבטא את כוח החידוש. בן אדם גדל בדת מסוימת, בתרבות מסוימת, והוא קם ואומר, לא, זה לא נכון, הוא פוסל את כל מה שהיה וקם ופותח לו דרך חדשה, באמת מביא בצורה מאוד ברורה את כוחו וערכו של החידוש. אם אברהם אבינו לא היה קם ומוכן לחדש חידוש, אם הוא רק היה ממשיך את מסורת אבותיו, אז אוי ואבוי מה שהיה לנו, מסורת אבותינו תרח וכו'. עכשיו, כן, הגר מבטא את כוח החידוש. אבל מה שמעניין שאותם אזכורים של הגר מופיעים גם באותה פרשה שמופיעה בפרשייה שמופיעה בפרשה שלנו, פרשיית פר עבודה זרה, שכן גם כן מסכת הוריות, פרשיית פר עבודה זרה שמופיעה בפר וסר של עבודה זרה שמופיעה בפרשתנו, גם שם מופיע ונסלח כן לכל הדת מישראל ולגר הגר בתוכה, ואחרי זה עם נפש אחת הכתה בשגרה הגר הגר בתוכם וכו'. יש פה באמת אמירה פרדוקסלית. מצד אחד יש את הגר שקם ומחידש, בעט בעבודה זרה והלך ודבק בדרך השם, אבל אחרי זה הציבור כולו או הוא באופן אישי הלכו וטעו ונפלו בעבודה זרה. כלומר, כוח החידוש יכול לקחת את האדם מעבודה זרה לעבודת השם, ויכול לקחת את האדם מעבודת השם לעבודה זרה. ויכול להיות שדווקא אותו גר, כן, דווקא מילא כל יהודי סתם שחטא ובשגגה בעבודה זרה, עוד אפשר להבין, אבל אתה גר, אתה הרי בעטת בעבודה זרה, איך נפלת בשגגה בעבודה זרה? יכול להיות שדווקא בגלל כוח החדשנות שלו, אם הוא לא מבין שהחדשנות זה אמצעי ולא מטרה, והוא ממשיך, אחרי שהוא חידש חידוש אחד, הוא ממשיך לחדש חידושים נוספים, אז הוא חידש בהתחלה את החידוש של עבודת השם, ואחרי זה הוא המשיך לחדש עוד חידושים ונפל חלילה בעבודה זרה. אז בעזרת השם שנזכה שלחדש באמת לאמיתה של תורה, לא מתוך מוטיבציה של חדשנות, אלא מתוך עצם הדבר, ובאמת לזקק את החידושים שיהיו חידושים לשם שמיים ולאמיתה של תורה. כל טוב.